לא צריכה להיות בעיה. אתה מוכן? אם כן, בפרק ג' אתמול ראינו את עם ישראל עובר את הירדן בחורבה, ועכשיו הם בעבר הירדן המערבי. פרק ד' ויהי כאשר תמו כל הגוי לעבור את הירדן, ויאמר אדוני אל יהושע לאמור, קחו לכם מן העם 12 אנשים, איש אחד משבט. זאת כבר פקודה שנאמרה, ראינו אותה בפרק ג', ועכשיו המשימה שלהם, וצוו אותם לאמור, שאו לכם מזה מתוך הירדן ממצב רגלי הכהנים, ממצב רגלי הכהנים הכין 12 אבנים, והעברתם אותם עמכם, והנחתם אותם במלון אשר תלינו בו הלילה. אם כן, המשימה של אותם 12 אנשים, להביא 12 אבנים מתוך הירדן, מהמקום שבו עמדו הכהנים, מצב רגלי הכהנים, ולשים אותם במלון. עדיין אין לנו תשובה לשאלה מה התפקיד של האבנים האלה. אנחנו יודעים מה האנשים האלה צריכים לעשות. מה המשמעות של האבנים? פסוק ד' ויקרא יהושע את 12 איש אשר הכין מבני ישראל עוד לפני מעבר הירדן, בפרק ג', איש אחד משבט. ויאמר להם יהושע, עברו לפני ארון אדוני אלוהיכם אל תוך הירדן, והרימו לכם איש אבן אחת על שכמו למספר שבטי ישראל. למספר שבטי בני ישראל. אתם תעשו את זה עוד לפני שהארון עובר, לפני הארון. המטרה, פסוק ו', למען תהיה זאת עוד בקרבכם, כי ישאלון ביניכם אחר לאמור, מה האבנים האלה לכם? ואמרתם להם, אשר נחרטו מימי הירדן מפני ארון ברית אדוני בעוברו בירדן, נחרטו מי הירדן, והיו האבנים האלה לזיכרון לבני ישראל עד עולם. כלומר, עכשיו אנחנו מבינים שהאבנים האלה, אותם אבנים גדולות, 12 אבנים גדולות, נועדו לבניית מונומנט, מצבה, אנדרטה גדולה, שבאמצעותה שתהיה זיכרון, נכון, לזיכרון לבני ישראל, זיכרון לנס של מעבר הירדן. מקימים מצבה, מקימים גלעד מ-12 אבנים. עכשיו אולי אפשר גם להבין למה הוא מכין את 12 האנשים האלה מראש, ואולי גם בגלל שמדובר, כדי להקים מונומנט צריך אבנים רציניות, לא כל אחד לוקח איזה אבן קטנה של 2 קילו, זה לא מונומנט, אלא 12 גברתנים, שכל אחד לוקח אבן של 20, 30, 40 קילו, סוחבים אותה מרחק של כמה מאות מטרים אל המלון ואל הגלגל, ששם הם יחנו בלילה, ושם מקימים את האנדרטה הזאת, את המצבה הזאת. ואכן כך הם עשו, ויעשו כן בני ישראל כאשר ציווה יהושע, וישאו 12 אבנים מתוך הירדן, כאשר דיבר אדוני אל יהושע, למספר שבטי בני ישראל, ויעבירום עמם אל המלון, וינחום שם. הם מקיימים את המצווה, מקימים מצבה, גלעד, במלון. אבל מתברר שהיה מונומנט נוסף, ו12 אבנים הקים יהושע בתוך הירדן.
תחת מצב רגלי הכהנים, נושאי ארון הברית, והיו שם עד היום הזה. האבנים האלה הם עד היום הזה, עד היום שנכתב ספר יהושע. עכשיו, כאן יש לי איזושהי... קודם כל אנחנו רואים כאן שבניגוד למה שנעשה אחרי קריאת ים סוף, ששם אני לא זוכר שהם הקימו איזשהו מונומנט, איזושהי גלעד במקום הזה שם, שנקרא הים, נכון? אבל כאן הם מקימים אפילו שתי מצבות. גם במלון, בגלגל, שהוא כמה מאות מטרים מערבה מהירדן, וגם בתוך הירדן עצמו. והמטרה היא שכמו שכאן כתוב, שכאשר יעברו פה השיירות, אנחנו יודעים שביריחו עוברות שיירות שמהגליל והגולן, בדרך כלל אנחנו יודעים שכשעלו לרגל לירושלים, למשל בבית שני, עברו דרך בקעת הירדן, הגיעו ליריחו, ומיריחו עלו בדרך יריחו לכיוון ירושלים. כלומר, יריחו היא מקום שעוברות שיירות, עוברות שיירות לעבר הירדן המזרחי, מעבר הירדן המערבי למזרחי, גשר אלנבי. זאת דרך עתיקה, בינלאומית. אם כן, ויש שם מעברות הירדן, קשרים. אם כן, יש כאן נקודה שבה יש שיירות, ואז כשיראו את המצבה הזאת בצד הדרך, הילדים ישאלו מה זה המצבה הזאת, ואז יספרו להם. כלומר, מכאן למדנו את הציווי מהסיפור הזה, שבכל מקום שאירע נס לבני ישראל, לעם ישראל, צריך להקים גלעד. צריך להקים גלעד. כדי כשאנשים יגיעו, הם ישאלו מה זה הגלעד הזה, מה זה המצבה, מה זה האנדרטה הזאת, ויספרו להם. זה הוצב לזכר הניצחון הגדול על סיחון, על אוג, על מעבר הירדן, הנס של מעבר הירדן. תראו, אני למשל אומר שיפה עשו בעניין הזה אנשי היחידה להנצחת החייל במשרד הביטחון, שהציבו אנדרטאות במקומות שונים שהיו קרבות. והאנדרטאות האלה הם גם אנדרטאות לזכור את הקרבות האלה, שבהם הראו לאבותינו ניסים, במלחמת השחרור, במלחמת ששת הימים, האנדרטה הגדולה בגבעת התחמושת, דרכה אפשר לספר את הסיפור הגדול של... אני לפעמים אומר, תחשבו על זה, שבמלחמת השחרור נלחמנו על ירושלים חצי שנה, בסוף לא הצלחנו לכבוש את העיר העתיקה. נשארה בידי הירדנים. במלחמת ששת הימים כבשנו אותה תוך יום וחצי. יום וחצי. אחרי זה לא נס. הצבא הירדני ברח. אז אגב, האנדרטה להנצחת החיילים שנפלו, זאת גם אנדרטה לספר את הנס, שעם ישראל זכה במלחמת ששת הימים לכבוש את ירושלים, שבמלחמת השחרור חודשים לא הצלחנו לכבוש אותה, ביום וחצי. למשל, האנדרטה בגשר עד הלום. אתם יודעים איפה זה גשר עד הלום? מדרום לאשדוד. הצבא המצרי הגיע לשם. זה הנס, כל הצבא המצרי הגיע, לא היה לנו חיל אוויר, לא היה כלום. והנה, הם מסתובבים וחוזרים. עד היום לא ברור לגמרי מה גרם לצבא המצרי העצום, והם היו כבר קרובים לתל אביב, אשדוד. אז הנה יש אנדרטה, כי ישאלו אתכם בניכם, מה האנדרטה הזאת, איך כתוב כאן, כי ישאלו, מה האבנים האלה, מה זה האבנים האלה, ואמרתם להם, אשר עצר השם אלוהינו את הצבא המצרי, ואשר נתן השם אלוהינו את ירושלים בידינו, נכון, זה, אם כן, ברוח הדברים האלה שכאן ראינו. מה זה שפה כתוב, באבנים שפתוח עד כתוב עד היום הזה, פה כתוב עד עולם. איפה עד עולם? במצבה, בגלגל. הראשונה, לזיכרון לבני ישראל עד עולם. פה כתוב עד היום הזה. נכון. השם הזה יותר יציב בגלל שזה לא בתוך המים? כן, תראה, יכול להיות שהאבנים בתוך המים קשה יותר, כן, קשה יותר להגיד עד היום הזה. קשה יותר לתחזק את האנדרטה.
בתוך המים קשה יותר לשמור, לתחזק. אז זה עד היום הזה. ביום שנכתב הספר זה עדיין קיים, מי יודע. אבל האבנים בחוץ זה התפקיד שלנו, עד עולם, זה האחריות שלנו, שהאנדרטה הזאת לא תרקה ותסחף עם הרוח אחרי 50 שנה, אלא לדאוג שזה יהיה עד עולם, לדורותו. בתוך הנהר, נראו אחר כך שהנהר עלה וחזר? תשמעו, זה מעניין, אני לא ראיתי את זה במו עיניי, אבל יש לי חבר חרדי שהוא הצליח להרים על צה"ל ולהגיע אל הירדן שממש מול בית חוגלה. והוא מצא שם 11, לא 12, 11 אבנים גדולות שמוצבות בתוך הירדן, אפילו מסודרות בתוך הירדן. אני לא ראיתי את זה בעיניי, וכמה פעמים ביקשתי ממנו שיביא תמונה והוא לא העביר לי תמונה. הם מעל פני המים? אבל הוא סיפר לי, הם בתוך המים, אבל לא... הוא לא צילם, והוא סיפר לי את זה. אי אפשר להגיע לשם, צה"ל, כי כל השטח ממוקש שם והצבא לא נותן להגיע לשם, אבל הייתי מאוד רוצה להגיע לשם. זה סיפור מרתק, אם הסיפור הזה הוא אמיתי, וזה ממש מול, זה לא בקסר אל יהוד. שדווקא בתוך המים נשאר עד היום הזה. כן, נכון, זה בקסר אל יהוד, תכף אני נדבר גם על מה שמחוץ למים. זה לא בקסר אל יהוד, אלא זה מול בית חוגלה. שלמה, אתה היית איתי, אני חושב, בבית חוגלה, לא? בבית חוגלה, יש שם 11 אבנים, הוא אמר, ספרתי 11 אבנים גדולות בתוך הירדן. עכשיו, קשה לדעת, לפעמים אתם יודעים, יש אבנים ששימשו כמעברות, לצורך מעבר. כשהירדן ירד, אז עברו על האבנים האלה, אבל זה דבר מעניין, צריך לבדוק, אפשר לבדוק לפעמים גם את הזמן של האבנים. לפעמים יש חרסים בסביבה. על כל פנים אנחנו רואים שיהושע הוא לא רק מנהיג צבאי, אלא הוא מחנך, דואג לחינוך של הדורות הבאים, שהדורות הבאים יזכרו את הנס הזה ולא ישכחו אותו. לצערנו הגדול, אמרתי לכם כבר אתמול, שאנחנו יכולים להגיע ליריחו ולראות את המקום שבו אירע הנס לאבותינו, ולצערנו אנחנו ממעטים להגיע לשם. והכהנים, פסוק י', אם כן זה הסיפור של שתי האנדרטאות. והכהנים נושאי הארון עומדים בתוך הירדן עד תום כל הדבר אשר ציווה אדוני את יהושע לדבר אל העם, ככל אשר ציווה משה את יהושע, וימהרו העם ויעברו. כלומר, אחרי כל ההכנות, האבנים, המצבות, העם ממהרים, והכהנים עומדים כל עוד העם בתוך הירדן, כי כל עוד הם עומדים בתוך הירדן, הירדן נעצר. ויהי כאשר תם כל העם לעבור, ויעבור ארון אדוני והכהנים לפני העם, ויעברו בני גד ובני ראובן ובני גד וחצי שבט המנשה חמושים לפני בני ישראל, כאשר דיבר עליהם משה, כ40,000 חלוצי הצבא עברו לפני אדוני למלחמה אל ערבות יריחו. אם כן, הכהנים יוצאים מן הירדן, ולאחר שכל העם עוברים, כולל 2.5 השבטים, ואז חוזר הירדן לזרום. ביום ההוא, פסוק י', אתם זוכרים שנחמה ליבוביץ' מדברת על זה, שבני גד ובני ראובן אומרים למשה, נעבור לפני בני ישראל. משה אומר להם, לא, אתם תעברו לפני השם למלחמה. היא מפנה את תשומת ליבנו לשינוי הזה. אז כאן מופיעים שני הביטויים. הם גם עוברים לפני בני ישראל, זה מה שרואים, אבל הם עוברים גם, מופיע כאן גם הביטוי לפני השם שמשה השתמש בו. ביום ההוא גידל אדוני את יהושע בעיני כל ישראל, ויראו אותו כאשר יראו את משה כל ימי חייו. ויאמר אדוני ליהושע, אם כן אנחנו רואים שבאמת החל גדלך זה יתקיים. כמו שהעם ראה שהקדוש ברוך הוא מחולל ניסים כשמשה מנהיג את העם, ככה העם רואה שהשם מחולל ניסים שיהושע מנהיג את העם, ולכן כאן מתבסס המעמד של יהושע כממשיך
ראוי של משה. ויאמר אדוני ליהושע לאמור, צווה את הכהנים נושאי ארון העדות ויעלו מן הירדן. ויצב יהושע את הכהנים לאמור, עלו מן הירדן, ויהי בעלות, כעלות, קרי כעלות הכהנים נושאי ארון ברית אדוני מתוך הירדן, נתקו כפות רגלי הכהנים אל החורבה, וישובו מי הירדן למקומם, וילכו כתמול שלשום על כל גדותיו. הירדן מעלה על כל גדותיו. ברגע שהם יוצאים מהירדן, הנה חוזר הירדן לזרום, בוודאי זרימה עצומה, כי הנד הזה היה צריך, יצר שיטפון עצום על כל גדותיו. עכשיו, על כל גדותיו, מי שהיה בירדן יודע שיש בירדן שני מפלסים. יש מה שהערבים קוראים הזור והרור. בעברית מתרגמים את זה, הזור זה ערוץ הירדן, והרור זה גאון הירדן. נדמה לי אלה התרגומים. כלומר, הירדן זורם, הזרימה הבסיסית שלו היא בערוץ שבערך שרוחבו 40, 30, 40, לפעמים 50 מטר, אבל אז יש שתי כתפיים שרוחבן בכל צד כ-200-250 מטר, כלומר רוחב של עוד חצי קילומטר, ואז התחום, המדרגה השנייה, לא הערוץ, המדרגה הזאת, תחומה בשני הצדדים ברכסים של חבר ים המלח, הסלע הלבן הזה, חבר ים המלח. כלומר, הרוחב שאומרים לנו כאן על כל גדותיו, הכוונה היא לא 40-50 מטר, חצי קילומטר. ממש עד רכסי החבר בשני הצדדים. כלומר, באמת זה נט שעומד, חוזר לזרום על כל גדותיו, כלומר, לפנינו נהר עצום של חצי קילומטר. תדעו לכם שמספרים על זה, שעד שהוקם המוביל הארצי לפני 50 שנה, ראו לפעמים בפסח, בהפשרת השלגים, את הירדן ברוחב של 400-500 מטר. בעיקר באזור הדרומי של לפני שהוא נשפך אל ים המלח. 400, נהר עצום, 400-500 מטר, והנה זה על כל גדותיו, בשתי הגדות שלו. והעם עלו מן הירדן בעשור לחודש, ויחנו בגלגל בקצה מזרח יריחו. שם היה המלון שלהם, הגלגל בקצה מזרח יריחו. ואת 12 האבנים האלה אשר לקחו מן הירדן, שוב פעם חוזר התנ"ך ומדגיש את זה, הקים יהושע בגלגל. למה הוא הקים? ויאמר אל בני ישראל לאמור, אשר ישאלון בניכם אחר את אבותם לאמור, מה האבנים האלה? והודעתם את בניכם לאמור, ביבשה עבר ישראל את הירדן הזה, אשר הוביש אדוני אלוהיכם את מי הירדן מפניכם עד עובריכם, כאשר עשה אדוני אלוהיכם לים סוף, אשר הוביש מפנינו עד עוברנו, למען דעת כל עמי הארץ את יד אדוני, כי חזקה היא, למען יראתם את אדוני אלוהיכם כל הימים. אתם רואים שחוזרים על זה פעמיים. כבר למדנו את זה, כאן בפרק. כתוב, ואמרתם כי ישאלון. אתם רואים פסוקים ו' וז'. כי ישאלון בניכם מחר לאמור, מה האבנים האלה? ואמרתם לכם, אשר נחרטו מפני אהרון, היו האבנים האלה לזיכרון, והנה כאן חוזרים, ב-12 אבנים. אשר ישאלון בניכם מחר, והודעתם את בניכם לאמור. הפעם השנייה היא יותר מרחיבה, קודם כל, כי כאן כבר זה לא רק היה נס. מה המטרה של הנס? מטרה היא שלמען דעת כל עמי הארץ את יד השם כי חזקה היא. כלומר, הניסים נועדו לא רק בשביל עם ישראל, אלא בשביל כל עמי העולם. יש תוספת. אבל החזרה הזאת, אומרת דורשני. אולי כתוב כי ישאלו בניכם מחר. פעם השנייה זה אשר. אשר ישאלו בניכם. אולי גם פעם השנייה רוצה להגיד אתם, גם אם לא שואלים, אתם תתחילו, כי זה חשוב, צריך להדגיש את זה, צריך. כן. אל תחכו לזה שהם בצד עצמם. באופן כללי אני תמיד טוען, מעבר, צריך לחפש גם אולי יותר לעומק, כן,
בכל מקרה שהתנ"ך חוזר על משהו, ברור שהכוונה היא לומר לנו, זה עיקרון חשוב. זה דבר שאנחנו צריכים להמשיך אותו. כאן נקבע משהו שהוא צריך להיות מופת ונר לרגלינו, ואנחנו כך צריכים לנהוג. כלומר, זה לא רק, טוב יהושע עשה, כתוב פעם אחת, כשכותבים פעם אחת אני הייתי אומר ככה, כשכותבים משהו פעם אחת, זה לצורך הסיפור. זה מה שעשה יהושע, בסדר. אני יכול להגיד, זה מה שעשה יהושע, כי זה היה נס גדול, נס מיוחד, אז זה מה שעשה יהושע, זה לא מחייב אותי. כשחוזרים על זה פעמיים, זה הופך להיות משהו שהכפילות שאומרת דורשני, והדרשה שצריך לדרוש היא, כך צריך לעשות. זה צריך להיות קו מנחה בשבילנו. לשים מונומנטים, לשים אבני זיכרון, לשים מצבות, כדי שכל פעם שיגיעו אל המקום הזה, ישאלו הבנים, ואנחנו נענה, זה הנס שקרה כאן. דרך אגב, אני פה על ההר, לפעמים אני אומר שכאן היה צריך למשל לשים מונומנט על ההר שלנו. בין השאר, אתם יודעים שבמלחמת ששת הימים, צה"ל כבש את כל הרי בית אל ביום אחד. יום שני, אחרי הצהריים, התחילה חטיבת 10, חטיבת הראל של אורי בן ארי, לנוע צפונה, לחצות את הגבול באזור מבשרת, לטרון, גבעה הדר, אזור מעלה החמישה, קריית ענבים. ביום שלישי, ב6 בערב, לפני השקיעה, עומד אורי בן ארי, כך הוא מספר, על ההר מעל מצפון לרמאללה, זה ההר שלנו, ומדווח לעוזי נרקיס, רמאללה בידי. תוך יום אחד. שוב פעם, במלחמת השחרור ניסו לכבוש את זה חודשים. מאות לוחמים נהרגו בקרבות לטרון, בגבעת הרדאר, בנבי סמואל, ולא הצליחו. עכשיו, ביום אחד. אני אומר, מצבה, שאומרת, כאן עמד, אחר כך הוא נהיה תת-אלוף, אורי בן ארי, מפקד חטיבת הראל, ודיווח בסוף היום הראשון השני למלחמה, יכבשו הרי בית אל ביד צבא ישראל. משהו כזה מה זה המצבה הזאת? ואז מספרים את הסיפור. כלומר, בכל מקום להציב מצבות, לשים גלעדים כאלה, שיהיו עדות על הניסים שזכינו בהם. לא, אבל העדות צריכה להיות בלשון מאוד מסוימת, שהשם עשה לנו את הנס הזה. נכון, א', זה מה שצריך להדגיש. יפה, קודם כל צודק טוביה, שהוא מדגיש, אשר הוביש השם אלוהיכם את מי הירדן, כאשר עשה השם אלוהיכם. כלומר להדגיש, הנה כאן אירע הנס הגדול שזכינו בחסדי שמיים בתוך יום אחד. נכון, זה דבר ראשון. דבר שני, הייתי אומר, לומדים מכאן שצריך לעשות את זה לא רק בעברית אלא גם באנגלית, למען דעת כל עמי הארץ את יד השם. כלומר שיבואו כאן גם תיירים, ובאים הרבה תיירים נוצרים מאמריקה, גרמניה, שיהיה כתוב בכמה שפות אפילו, בצרפתית, שכל תייר שיגיע לפה ילמד על הנס הגדול שהקדוש ברוך הוא עשה, למען יראתם את השם אלוהיכם כל הימים. מילה אחת אני אגיד, יש לנו עוד דקה, על הגלגל. ויחנו בגלגל בקצה מזרח יריחו. איפה נמצאת הגלגל? קודם כל, מי שמעוניין, יש לי פה איזה סרט אחד או שניים, זכיתי להוציא סרט שלם על השאלה איפה זה הגלגל. ויחנו בגלגל בקצה מזרח יריחו, בקצה הדרום מזרחי של בקעת יריחו. אני רק אגיד לכם את השורה התחתונה, לפי דעתי, יש כאלה שמזהים את הגלגל באיזה חורבה שנמצאת קצת דרומה מיריחו, כ3 קילומטר, שנקראת חרבת ג'לג'ול, ג'לוג'יל, יש כל מיני ביטויים בערבית. אני טוען שזו טעות, שהגלגל, שהיא המקום ששם שמו את האבנים, שם היה המשכן במשך 14 שנה, הגלגל היא בדיר חג'לי. יש שם מנזר היום זה מנזר יווני
אורתודוקסי שבנוי על מנזר ביזנטי קדום, לידו יש מעיין גדול, ומכל הראיות, עיר ישראלית גדולה, מבית ראשון, מבית שני, בית חוגלה, שנמצאה שם באזור, מעיינות גדולים, וזה קצה מזרח יריחו, זה ממש הקצה, זה לא על יד יריחו, אלא זה ממש קצה, זה צמוד לירדן ולים המלח, ויש הרבה מאוד ראיות שמנזר דיר חג'לה והמעיין שלידו עין חג'לה, שם הייתה הגלגל, ומי שרוצה את כל ההוכחות ולראות את המקומות האלה, יכול, יש לי אני חושב את הסרט פה, זאת אם כן הגלגל. עכשיו, שם במקום הזה נמצאה כנסייה ביזנטית, שהיא נמצאת במרתף של הכנסייה של היום, היוונית, ובמפת מדווה, המפה הביזנטית שנמצאה בעבר הירדן המזרחי, מופיע שם, צמוד לירדן, בקצה מזרח יריחו, איפה שהיום המנזר הזה, יש שם ציור של כנסייה, 12 חלונות, וכתוב, זה מקום הגלגל שבו 12 אבנים. ולפי עדויות של נוסעים נוצרים, שם בכנסייה עוד נשמרו, לפני 1500 שנה, בתקופה הביזנטית, עוד נשמרו אבנים מימי יהושע. עכשיו, אני לא הייתי שם בפנים למטה. אני קצת התלבטתי, כן, להיכנס, לא להיכנס. אולי ראוי להיכנס, לראות מה יש שם בתוך המרתף שלה, בקריפטה הזאת, במרתף של הכנסייה הזאת, ששם הכנסייה הביזנטית הקדומה. על כל פנים, לפי דעתי, שם, לפי כל הנתונים, גם הארכיאולוגיים וגם הגיאוגרפיים, שם הגלגל, וזה מרחק של כמה מאות מטרים מהירדן, וזה באמת על הכביש הראשי. זאת הדרך ממזרח למערב, זאת הדרך מצפון לדרום, ושם על יד הכביש הראשי באמת מתאים לשים מצבה. אז זה לפי דעתי המקום של הגלגל שאפשר לזהות אותו בימינו. רבי חנניה בן הקשיא אומר,